מה יש? נון, ניקיון, היגיינה. חטא, חבישת מסכה. שין, שני מטר. ועל זה אמרו חז"ל, מה אתה חושב שנחש ממית או נחש מחיה? שזה מה שממית, זה מה שמחיה. לא, כשיש ישראל משעבדים ליבם לנביאים של השמיים, אז זה מה שעוזר. בדרך צחוס מאוד מאוד יפה. עכשיו, עוד דברים שלא כתובים בחוברת כי רק אחרי הפסה חשבתי עליהם או הגעתי אליהם. דבר ראשון, אפשר לקבל חומש? אם יש לכם, תפתחו רגע בפרשת בהעלותך. מה זה לא? תפתחו בבקשה פרשת בהעלותך. פרק י"א, פסוק ד'. והאספסוף אשר בקרבו יתאבו תאווה וישובו ויבכו גם בני ישראל ויאמרו מי האכילנו בשר. זכרנו את הדגה. מה עושה משה רבינו? פסוק י"א. ויאמר משה אל השם, למה הראות לעבדיך ולמה לא מצאתי חן בעיניך לשום את מסע כל העם הזה עליי? האנוכי הריתי את כל העם הזה עם אנוכי ילידתי הוא? כי תאמר אלי שאהו בחייך ושאל, נעים לי בשר. לא אוכל אנוכי לבדי לשאת את כל העם הזה. אמר לו פסוק ט"ז, ויאמר השם למשה, אספה לי 70 איש מזקני ישראל, אשר ידעת כי הם זקני העם ושוטריו. ולקחת אותם מלא אל מועד והתייצרו שם עמך, וירדתי ודיברתי עמך שם, והצלתי מן הרוח אשר עליך, ושמתי עליהם ונשאו איתך במסע העם, ולא תישא אתה לבדיך. מה למעשה? למעשה, ואל העם תאמר התקדשו למחר ואכלתם בשר, כי בכיתם באוזני השם אמור מי האכילנו בשר, ונתן השם לכם בשר ואכלתם, לא יום אחד תאכלו, לא יומיים, לא חמישה ימים, ולא עשרה ימים, ולא 20 יום, אלא כמה? עד חודש ימים, עד אשר יצא מאפכם, יען מעשתם את השם אשר מקרבכם. אז מגיע למעשה, למעשה, באו 70 איש, ונדב ואביהו, לא נדב ואביהו, אלדד ומידד, היו שניים שם כל הסיפור הזה, ואז פסוק פרק י"א, פסוק ל"א, ורוח נשא מאת השם ויגוז סלווים מן הים ויטוש על המחנה כדרך יום כור ודרך יום כור, ויקום העם כל היום ברור וכל הלילה, פסוק ל"ג, הבשר עודנו בין שיניהם טרם מקרב, ואף השם חרה בעם, ויח השם בעם מכה רבה מאוד. ויקרא אשר במקום ההוא קברות התאווה. מקברות התאווה נשאו העם חצרות, והיו בחצרות. ואז בחצרות מה קרה? ותדבר מרים ואהרון במשה על אודות האישה הכושית אשר לקח. מה זה כושית? יפה. אז מה הבעיה הזה? לשון הרע הזה, זה בעיה להגיד שהוא לקח אישה יפה? לא, אגב. לא, שהוא גירש אותה. מה הוא גירש אותה? לא גם בנו דיבר השם. טוב, מתי משה גירש את אשתו? במתן תורה. במתן תורה. כמה זמן עבר ממתן תורה עד שהם בכלל התחילו לנסוע פעם ראשונה מהר סיני? שנה פחות 10 ימים. שנה פחות 10 ימים. ואז הם נסעו. והגיעו לפה, והגיעו לפה, ועכשיו הם הגיעו לחצרות. אז רגע, אז מה נזכרת עכשיו לדבר עליו? כבר לפני שנה הוא גירש אותה. מה קרה עכשיו? או, שאלה שאני שאלתי, או שואל תוספות, והתירוץ שאתה מתרץ, אומר תוספות. הם לא ידעו את זה. רק עכשיו, עם ה-70 איש, שציפורה עמדה ליד מרים,
וציפור ראתה שהולכים 70 איש לעשות מהם נביאים, אז היא אמרה, יום, מסכנות נשותיהם, הם עכשיו יגרשו את נשותיהם. מה? למה שיגרשו? מה? שגירש אותי. ככה? אז היא דיברה. כך שואל תוספות, כך מתרץ תוספות. נהדר. אבל גם האחרון היה נביא. הוא לא גרש איש. נכון, לכן הם התפלאו. לא, אז למה הפוך ציפור? למה ציפור אמרה שהיא... היא לא ידעה. כמו שהם לא ידעו שהוא גירש, ככה היא לא ידעה שהוא גירש. מאיפה היא צריכה לדעת? אבל עכשיו אני שואל את הרבותיי, אני שואל שאלה, תשאלו את זה לבד. מה אני רוצה לשאול? אז מתי נודע להם מזה שהוא גירש אותה? בשנה. מתי, איפה? בצבאות. לא! וקברות התאווה. ומתי זה נודע להם? כשהוא אמר, לא יכול להיות הלבד. אמר לו, תשמור, אז קח 70 איש. אחרי שהוא לקח את ה-70 איש, לא יום אחד, לא יומיים, לא 3 ימים, לא 10 ימים, לא 20 יום, חודש ימים. רק אחרי חודש נסעו מקברות התאווה לחצרות, ובחצרות מרים דיברה. מה עם החודש הזה? למה בחודש הזה היא לא דיברה? תוספות שואל, למה ממתן תורה היא לא דיברה עד עכשיו? זאת אומרת, לא ידע. בסדר, אבל ממתי שנודע לה? עד עכשיו לפחות חודש עבר. למה עד עכשיו לא דיברה? כולם עסקו בבשר. מי? אהרון ומרים עסקו בבשר? השאלה הזאת שאל אותי שכן שלי בפרשת בהעלותך. והוא ענה. מה הוא ענה? שכשיש קורונה בעולם, לא מדברים על דברים אחרים. מתו שם אנשים כל הזמן. קברות התאווה. אז כל כך הרבה לוויות, אז ממילא מה שייך לדבר. ככה הוא ענה. אבל אני השבוע חשבתי שיש לי תירוץ חדש, על פי פרשת השבוע שלנו. ומה התירוץ? בסוף הפרשה כתוב שהם אמרו שירה על הבאר. אז ישיר ישראל את השירה הזאת. עלי באר, ענו לך. באר חפרו השרים, קראו על נדיבי העם. במחוקק, במשענותם. מה זה קראו השרים, מה זה חפרו השרים? פירוש שני אומר רש"י, שהכוונה לנשיאי השבטים. היו באים, חניה חדשה, טוב, בונים את המשכן, כאן הדגל יהודה, פה הדגל ראובן, פה זה, הולך כל נשיא, לוקח עם המטה שלו, עושה סימון מסביב לשבט שלו, ותכף זה מתמלא נהר של מים, מהבאר. זה הכוונה, באר חפרו השרים, קרו הנדיבי העם, איך? במחוקק, במשענותם, כל נשיא עשה ככה. אז עכשיו תגידו בבקשה, הנהר שהיה סביב שבט יהודה, הוא הפריד בין שבט יהודה בעצם לשבט יששכר? כן. והנהר שהיה סביב שבט יששכר, הפריד בין יששכר ל... כן? כן. טוב מאוד. עכשיו תגידו, אם אחת משבט יהודה רצתה לדבר עם חברה שלה משבט אשר, מה היא הייתה צריכה? גולדולה, כמו בגינציה, רק אחרת לא שייך, איך היא תגיע אליה? אז מה השאלה? מאיזה שבט היית מרים? לא! מרים התחתנה עם כלב, אז איפה היא הייתה? ביהודה. ואיפה היה אהרון? במחנה שכינה. איך היא תדבר איתו? מתי שעברו? אבל כשכבר נסעו, הגיעו לחצרות, אז היא פגשה אותו בדרך. אבל ככה לא שייך, לא שלא שייך, אבל קשה להגיע אחד לשני. אבל בדרך, יכלו להגיע. בדרך הפכו אחד לשני? מה? בדרך הפכו אחד לשני? לא, אבל בדרך אין נהר. או כשהגיעו למקום שחונים בו, לא, או השבטים, משפחות מסתובבות. יש מחלוקת אם הם הלכו כקורה, או שכמו שחנייתם כך נסיעתם.
בין כך ובין כך נהר לא היה. וגם כשהגיעו למקום שחונים בו, עוד לא היה נהר. כשבא, אחרי שחנו, הוא התיישבו, בא זה, עשה, נהיה נהר. אז כשהגיעו לחצרו, אז היא פגשה את אהרון ואמרה לו, יש לי ביקורת על האח שלנו. ככה חשבתי על שבוע. רואים שהם לא הלכו דבר נוסף, רבותיי, דבר נוסף, הפירוש הראשון של רש"י, מה זה באר חפרו השרים, מי זה השרים? משה ואהרון. משה ואהרון. ומה פירוש של חפרו השרים? מתי הם חפרו את הבאר הזאת? אחרי קראת הים. הם חפרו את הבאר, זה לא מרים עושה. זה מרים. אז בזכות מרים, זה לא שמרים... אז הם לא חפרו את זה משה ואהרון. לא, הבאר הגיע בזכות מרים, אבל כדי לעשות את הפעולה זה משה ואהרון עשו. התשובה היא, אחרי הם חפרו את זה, אחרי שמרים מתה לא היה מים. אז הם הלכו והיכו את הסלע ויצא מים. אז ממילא חפרו השרים, זה משה ואהרון, איך הם חפרו? במשענותם, אומר רש"י, במטה. אז אם ככה... משה רבינו, עם ישראל אומר שירה על החטא שלו. על החטא של משה ואהרון אומרים שירה. עכשיו, בשירה הזאת משה רבינו לא מוזכר, והקדוש ברוך הוא לא מוזכר. משה רבינו לא מוזכר למה... מה משה אחי ישיר על הבאר? הוא הרי נהנש על הבאר. אומר הקדוש ברוך הוא, אהובי לא נמצא, גם אני לא רוצה להיזכר. ככה שאומר. תגיד, אז אני לא מבין, אז זה חטא או לא חטא? אז מה שמשה רבינו עשה, זה חטא או לא? אם זה חטא, מה שייך בגלל זה שירה. ובגלל שזה חטא, לכן הוא לא מוזכר, והקדוש ברוך הוא לא מוזכר. אז זה חטא או לא חטא? ועוד, שאצל האשכנזים כידוע, בתפילת גשם, בשמיני עצרת, מזכירים את החטא של משה רבינו, ובשביל זה מבקשים גשם. על הסלע האח, ויצאו מים, ועל זה מבקשים גשם. על גל חד אתה מבקש גשם? כדי לענות על זה, נזכיר וורט אחד מהספר החדש, מתוק האור על דוד המלך. מוזכר שם שהעסק הזה עם עוזה. היה ארון השם הלך בשבי בזמן שאול, לי הכהן הגדול, ואז היה שם תחורים לחבר'ה האלה מקריית גת, ואז הם החזירו את הארון. איך? הם היו גויים, אז הם עשו עגלה חדשה, שמו פרות, הארון הלך לבד. הגיע לבית שמש, נעצר, אז זה היה בבית שמש. בא דוד המלך, אמר, מה? צריך לעלות את זה לירושלים. איך מעלים לירושלים? עשה עגלה חדשה, שם פרות, אבל זה היה טעות. הרי בכתף יישרו. לא, לא בעגלה. והעגלה הולכת. עכשיו, עוזה, הוא הלך ליד העגלה. ופתאום הוא ראה שהפרות מתפרקות לחתיכות. מהקדושה של הארון, הפרות התפרקו לחתיכות. אז מה יקרה עכשיו? הארון ייפול. אז הוא שם יד על המקום מת. הארון עושה את נוסף, מה אתה שם ידיים? אינסטינקט. נכון, אתה צודק, אבל הוא מת, ואיחר לדוד. עכשיו, מה הסיבה של כל זה? אומרים חז"ל, אמר לו הקדוש ברוך הוא לדוד, אתה אמרת זמירות היו לי חוקיך בבית מגוריי? קראת לדברי תורה זמירות? דברי תורה שכתוב בהם, אתה עיף עיניך בו ועינינו, שקשה לקנותם ככלי זהב וקשה לעבדם ככלי זכוכית. אתה אומר זמירות? חייך? שאתה תטעה בדבר שתינוקות של בית רבן יודעים. וכאן הוא טעה, בכתב יישאו, מה אתה שם את זה על הגלה? זהו, עד כאן. בספר מתוק האור על דוד המלך, אז כתוב שם שחבר שלי, שקוראים לו הרב יצחק חיים פור, שאל בזמנו כשהוא למד בישיבה את המשגיח היה רב חיים פרידלנדר. שאל אותו, הרב, אם זה חטא מה שדוד המלך אמר, זמירות היו לי חוקיך, אז איך אנחנו קוראים את זה בכזה דוויקוס בתהילים? זה חטא, אתה אומר.
ואסור להגיד ככה. נו, אז מה עלה? אז מי רואי שאני מחכה לא מיש מגורה? מה? ענה לו רב חיים פרידלנדר, תהיה רגוע. מה שאצל דוד המלך זה חטא, אצלנו זה עוד מצווה גדולה. וזה הקירוץ גם פה. רק כדי לתת לזה אוזניים, אז אני רוצה להגיד משל. ראיתם פעם שהמשטרה עוצרת מסעית בדרך שלא יהיה לה מטען חורג? מה הם עושים? מביאים, יש להם בניידת, יש להם משקל. שמים את זה, ואומרים לנהג, תעלה עם גלגל אחד על המשקל. הוא עולה, זה שוקל. המשקל הזה, אם אני אעלה עליו, מה הוא יראה? אפס. למה? הוא מתחיל מטונה. זה משקל של טונו, זה לא משקל של קילוגרמים. הוא לא רגיש לקילוגרמים. הלאה, יש משקל של בני אדם. ואז, זה לא לפי קילוגרמים. תשקול על זה זהב. לא. למשקל של זהב, זה הולך עם גרמים. מגיע היעלומים, זה הולך עוד יותר עדין. עכשיו, אתה לא יכול להשתמש במשקל של זה לזה או במשקל של זה. בן אדם יעלה על משקל של יעלומים, ישבור את המשקל. בן אדם ישים את היעלומים על המשקל של בני אדם, זה לא יזיז. תשים בן אדם על משקל של מסעיות, לא יזיז. זה ההבדל בין החטאים שלנו למה שנקרא אצל דוד המלך או אצל משה רבינו חטא. החטאים שלהם אצלנו מצוות גדולים. אנחנו עובדים ומבקשים בעד החטא של משה רבינו ועבורו על תמנע מים. אומרים בני ישראל שירה, מה השירה? באר חפרו השרים. מי זה השרים? משה ואהרון, איך הם חפרו? במשענותיו, עם המטה. את זה אתה אומר בתור שירה? אז למה אתה לא מזכיר את משה? לא, משה חטא, אז הוא לא יכול להגיד. אז אם הוא חטא, מה אתה שר על זה? ובא הקדוש ברוך הוא ואומר, אם אהובי לא נמצא, אני יכול להגיד. ולמה אהובך לא נמצא? כי הוא חטא. אז אם הוא חטא, אז מה יש להגיד על זה שירה? החטאים של משה רבינו. הלוואי עליהם. לא הלוואי עליהם את החטאים. שהמצוות שלנו יהיו כמו החטאים של משה רבינו. וזה כבר ידוע ומפורסם, וגם זה הבאתי שם בספר על דוד המלך, שבא פעם מישהו לחידוש הערים, אדמו מגור, והתחיל להגיד לו על עם ישראל, שבמדבר הם עשו חטאים, והם היו ככה, והם היו ככה. אז הוא אמר, תראה, הכל אתה צודק, אבל דבר אחד, מהחטאים שלהם עשו תורה, מהמצוות שלנו עוד לא עושים תורה. החטאים שלהם זה מסוקים. עכשיו אני רוצה עוד משהו שגם כן לא מופיע בחוברת, אז לא התחלנו את השיעור היום, כן? אבל בכל זאת, כדאי לדעת, ראיתם פעם חוברת של פרסומות? יש מחלקים חוברות של פרסומות, אני יודע מה, כוח הפרסום, אני יודע, כל מיני דברים כאלה. ואחד רוצה לפרסם את עצמו, מה הוא כותב בפרסומת? אין כתוב, אין כיתוב. יש תמונה של בן אדם בלי ראש, בלי ידיים, אצבעות אחד ליד השני ככה מסודרות, ואוזניים ליד זה, מעשה ידיים להתפאר. כל הרוצה שירות, אתה מתקשר ל... ראית פעם פרסומת כזאת? לא זכית. לא זכית. יש אחד אחר, כותב, מראה תמונה של עיר רפאים, בניינים הרוסים, כמו תמונות מרוסיה. מסוריה. עזה. בעניינים הרוסים, כל הצריך לעשות... קבלן שיפוצים. מי שצריך שירות, זה, לפני אליי, אני מסדר את העניין. ראית פעם כזה פרסומת? אני אראה לך עכשיו את הפרסומת הזאת. תפתחו בפרשת חוקת.
רק לפני כן נעשה הקדמה שנדע על מה אנחנו מדברים. היה מקום אחד שקוראים לו מואב. במואב יש עיר שנקראת ער. זה השם שלו. בעברית. בארמית קוראים לזה לחיית. לחיית. עכשיו, בא מלך אחד שקוראים לו סיחון, והוא נורא רצה לכבוש את מואב, את ער. אמרו לו, תשמע, זה לא ילך לך, אלה יש להם צבא, חבל לך על הזמן, ועוד משהו, הם עובדים לפסל שנקרא כמוש. זה הפסל הזה חזק. הם לא, לא תצליח. מה, באמת, באמת, בעיה, בעיה. אני אנסה, ניסה לא הצליח. מה עושים? אמרו לו, תשמע, יש אחד, קבלן שיפוצים. אתה מסדר איתו את העניין, אתה כובש. הלך, מי זה הקבלן? מילאם. בלעם, ואבא שלו באור. מה הם מוכרים? כללות. אמר להם, תכסו לי טוב, תקללו לי את המואב הזה. אמרו לו, מי שברך את ערפאת, הוא יברך את מואב. והצליח. מה זה הצליח? חיסל שם את הערים. הלך בלעם, צילם, אמר, מעשה ידי להתפאר. חבר'ה, מי שצריך שירות? איפה זה כתוב? בפרשת חוקת, בפרק כ"א, על כן יאמרו המושלים, בואו חשבון, תיבנה ותיכונן, פסוק כ"ז, על כן יאמרו המושלים, בואו חשבון, תיבנה ותיכונן עיר סיחון. אומר רש"י, מי זה המושלים? בלעם ובאור. הוא ואבא שלו, הם הרי מושלים משלים. אז הם אמרו, מה הם אמרו? בואו חשבון, חבר'ה, מי שרוצה דוגמאות, דירה לדוגמה, בבקשה. הנה, העיר חשבון, תיבנה ותיכונן עם סיחון. זה היה, קראו לזה חשבון, שייך למואב. עכשיו, מה זה? סיחון. כי אש יצאה מחשבון ולהבה מקריית סיחון, אכלה אר מואב, אר זה העיר הזאת, בעלי במות ארנון. אוי לך מואב, עבדת עם כמוש. הפסל שלך זה כמוש. אוי לך, נתן בניו פליטים בנותם בשבית למלך אמורי סיחון. עכשיו, ונירם, ניר זה מלך. ונירם עבד חשבון עד דיבון. עד זה לשון סורה, לך. בסוף הפרסומת הכי יפה. ונשים עד נופח אשר עד מי דבר. מה זה ונשים? עשינו אותם שממה עד מי דבר עד נופח. הנה הפרסומת של בלעם. היית פעם כזאת פרסומת? קבלן הריסות. קבלן הריסות? קבלן הריסות, אז עושה פרסומת. עושה על הפוח. עכשיו, הפרסומת הזאת הייתה בפרסומי חוצות. זה עבד. איפה אני יודע שזה עבד? הוא קיבל עבודה חדשה בשבוע הבא. כי ידעתי את אשר תברך מבורך ואשר תאור יואר. איפה אני יודע את זה? ראית את הפרסומות שלך. ואנשים עד נופח. תאמין? וזה עוד נביא גם. זה עוד ממואב. חזר להחריב את מואב ומואב לקחו אותו. נכון. המושלים יוצא בגימטריה, בלעם ובאור. אז אפשר יותר לקרוא להם הוצאה לפועל מאשר זה, לא? אתה יכול לקרוא להם מה שאתה רוצה. תחשוב, איזה פרסומת בן אדם עושה לעצמו. אני, הכללות שלי, 10. בוא, אני אקלל אותך. לא אותך, את החבר שלך. מה שאתה צריך, תבוא אצלי. זה משוגע. שירות כללות בעם. המקלל ובנם. בדיוק. זה הפשט, להתפלל על הפרנסה נקייה. טוב. אז זה ההקדמות, מה שאני, איפה אתה? יגאל? יגאל? טוב, אני חוזר עוד פעם על מה שאמרתי בהתחלה, כי אני חושב שבכל הלשון לא שמעו את זה, וגם יש
כאלה שהצטרפו אלינו רק בדקות האחרונות, אמר לי היום הרב רפאל שטמר, היום לפני מאירי, התסמינים של קורונה, ראשי תיבות נחש. מה? נון זה נשימות. ח' חום. שין, שיעול. נחש. מה שמשרד הבריאות אומר בשביל להישמר מהקורונה, נחש. נון, ניקיון. ח' חבישת מסכות. שין, 2 מטר. ועל זה אמרו חז"ל, וכי נחש ממית או נחש מחיה. מה חשבת? שזה באמת מה שממית, שזה באמת מה שמחיה? לא, בשעה שישראל נוסעים מנהלים כלפי מעלה, ומשעדים את ליבם, זה מה שעושה. לא זה ולא זה. אבל זה לא מה שעושים לי זה. טוב, עכשיו נתחיל את השיעור לפי החוברת. לפני כן יש משלחם חידה. פצצה. הרב הופמן, מה ההפך מאדם כפול מאדם, ואם תוסיף את חציו לעץ תקבל כוחות בלי קץ? מה ההפך מאדם כפול מאדם, ואם תוסיף את חציו לעץ תקבל כוחות בלי קץ? הוא ההפך מאדם? למה הוא ההפך מאדם? ולמה הוא כפול מאדם? אבל הואיל והזמן שלנו קצר, אז אני אגיד לכם את התשובה בחינם ככה, למרות התשובה היא מים. בפרשה שלנו יש כל הזמן מים. אין מים, יש מים, ומחרם כל המים, ולקנות את המים, וזה מים. קודם כל, זה ההפך מאדם. למה? איך אומרים אדם ברבים? אין. לא איש ברבים, אדם ברבים. אדם ברבים, לשון רבים. אין אדם ברבים, לשון יחיד. ואיך אומרים מים בלשון יחיד? גם אין. אין. אז זה ההפך מאדם. וזה כפול מאדם, כי מים זה 90, ואדם זה 45. ואם תוסיף לחציו עץ, מה זה חצי ממים? מה? תוסיף לזה עץ, מה תקבל? עוצמו. אם תוסיף לחציו עץ, תקבל כוחות בלי קץ. עוצמה. תבור את הזה, כאילו את המאחרון, זה בן איש חי. בן איש חי אומר את זה על הפסוק, אשרי האיש שלא הלך בעצת רשעים, ודרך חטאים לא עמד, מושב ליצים לא ישב, כי אם בתורת השם חפצו לתורתו יגיעים לו בלילה, והיה כעץ שתול על פלגי מים. עץ, תוסיף אותו למה? על פלגי מים, תקבל עוצמה. זה בריש חי שם. אז ממילא... חצי של מים זה מה? מה? מ-45. עכשיו מי שרוצה יראה את זה בעמוד 114, לא את כל החידה, אלא הרבה יותר ארוכה מזה. אני ההפך מאדם, בעמוד 114, אני ההפך מאדם, ויורד תמיד אל נמוך מגבוה ורם. באופן קבוע אני מחולק לשניים מאז שנבררו המלאכים בשמיים. למה? מים העליונים, מים התחתונים. ממתי זה? ממתי זה? התשובה היא ביום השני, שאז גם נבררו המלאכים. כי הרי ביום הראשון רש"י אומר למה נאמר יום אחד ולא נאמר יום ראשון, כי הקדוש ברוך הוא היה לבד, אז לא היה מלאכים. הלאה. איני מתחלק אף פעם לשניים, אף על פי שהתחלקתי פעמיים. אין מים ביחיד, כי אין אפשרות לחלק את המים. אבל פעמיים הוא כן התחלק. פעם בים סוף, פעם שנייה. עם רבי פנחס בן יאיר, הירדן לא התחלק לשניים. הירדן נעצר, המים האלה הלכו ונהיה יבשה. לא התחלק. אבל רבי פנחס בן יאיר כן עשה חלוקה של הנהר. מה? בגמרא שם כתוב 3 פעמים. היה עוד איזה ערבי אחד שלא... בסדר, אבל המקרה הוא מקרה, כן. הלאה.
כשפים אני מגרש, כמו החמור שנהפך לקרש. שהוא קנה חמור, הוא אמר לו, בזה אתה קונה, זאת מה. איזה עיר, היא קנה חמור, והוא הלך לנהר לשתוק. אז החמור נהפך לקרש, הוא רואה את עצמו רוכב על קרש. אז הוא בא לתובע, אז הוא אמר לו, אמא, מה, אתה לא יודע שפה לא קונים בלי לבדוק? הכל פה כשפים. אבל המים מבטלים את הקישוף. זכיתי משל להיות לספר מלחמות. מה זה ספר מלחמות? ספר מלחמות השם, זה כתוב בפרשה שלנו, זה התורה. ולמה זה, איפה זכיתי למשל להיות לספר מלחמות? אוי, כל צמא לכו למים. מה אומר רש"י? ואין מים אל התורה. אז זכיתי משל להיות לספר מלחמות, בפרשתנו הייתי חסר, וכשחזרתי הייתי די ועותר. יפה מאוד. למה אתה כועס? אתה נראה ככה. כעס וחקסלים ימוח, מודרות. טוב, עכשיו מוריי ורבותיי, נתחיל את השיעור. חסר לך חוברת, אני אביא לך בסוף את שלי. יש לי אחת אחרת. עכשיו צלצל, היה שבוע ידידי הרב, הרב דניאל רוזנבוים, והוא אומר לי, תגיד לי, מותר להגיד, שמע, אני כלום, אני אפס, אני סתם, אני בא... מותר? על עצמו, כן. על עצמו, לא על אחרי... מה? לשון הרע, להגיד שאני אפס זה לשון הרע על עצמי? לא, הגיע לו את הרמב"ן, אבל... בקיצר, הוא אומר לי, תשמע חידוש, ואני אומר לכם את זה, למה זה קשור לפרשת שבוע? כי הרי אומות העולם מונים את ישראל, עונה הדברים. עונה הדברים, לצייר את השני בדברים אסור. את עצמי מותר? תסתכלו בעמוד 5. עמוד 5. סימן ריש חפכת, אסור להונות בדברים ולגנוב דעת הבריאות, רואים או לא? ולרמות במקח וממכר, ובו בית סעיפים, סעיף א', ברמו, ומי שמענה את עצמו, מותר להונהו. דובר פה על הונאת דברים, כן? מי שמענה את עצמו, מותר להונהו. מה, למה? קודם כל המקור שלו, קודם כל המקור שלו, זה נימוקי יוסף. בשם מדרש. אבל השאלה מה הפשט במדרש? אומר אסמה, מנסה להגיד כל מיני פשטים, בסוף הוא מגיע לפשט האחרון, בעמודה הימנית, משתי מילים אחרונות, אלא נראה, אומר האסמה, בכוונת המדרש הוא כפשוטו. כיוון דאין דרך בני אדם להונות אדם את עצמו משום הכי, אינו נקרא עמיתך, שאינו בכלל בני היישוב, והדרך ארץ. שמעתם? מה אתה מדבר ככה? אז אתה סתם אדם לא נורמלי. אין דרך בני אדם להתנהג ככה. ואם אתה לא מתנהג בדרך ארץ, בדרך של בני אדם נורמליים, אז זה נקרא שהוא לא מה? הוא לא עמיתך. זה אסמה, זה חידוש גדול. אסמה זה חידוש גדול, ולא רק שזה חידוש גדול, אלא שהרבה פוסקים חולקים עליו, ולמה יעשה? שאלתי את הרב סילמן, הוא אמר לי, אי אפשר לסמוך על אסמה הזה. למה? בספר דרכי חושב, שהוא כותב על השולחן ערוך, עכשיו כבר יש לו כרך אחד לפי סדר הסימנים, והכרך השני, הוא כותב אותו עדיין, אז הוא פתח בסימן ריש חפכת, והוא היה לי ארבע פשטים אחרים, של גדולי הפוסקים. אז הוא אומר, לסמוך על אסמה הזה, למה יעשה להונות אדם שמדבר על עצמו לא טוב, זה לא לסמוך. אבל על כל פנים, רואים מפה שצריכים להיות בן אדם מן היישוב. בן אדם מן היישוב לא מבזה את עצמו. זה כן אפשר לגמור פה, זה אמר לי הרב סילמן. את זה ודאי אפשר לגמור מפה. תלוי מה אתה אומר, אבל מה אומר? אין אחד אפס בזה.
מה זאת אומרת? אם הוא אומר את זה בפרט, במקום כזה, כאילו אתה שואל אותי קושייה טובה מהנהגה של הרב שטיינמן. הוא היה אומר על עצמו, באמת היה אומר על עצמו הרבה פעמים, חויקר הוא קושי אני. לא, אני אגיד לך משהו, אני אגיד לך סיפור שתבין את התירוץ של זה. מה הוא התכוון? הוא מסתובב התכוון ברצינות לחטאים, כמו מה שדיברנו מקודם, כן, על משה רבינו וזה, חטאים מסוג אחר. אבל על כל פנים אני אספר לך סיפור יפה על זה. פעם בא הרב צעיר לבית הלוי, הוא אומר לו, קיבלתי עכשיו פעם ראשונה משרה להיות רב, אני רוצה להתייעץ איך להנהיג את הקהילה. אז הוא שאל כל מיני שאלות, ובי סליבי אין לנו. בסליבי אתה יודע מי שזה היה, כן? נוריסק. סבא שלך. הקיצור, בסוף אומר לו הרב הצעיר הזה, כבוד הרב, יש לי עוד שאלה אחת. מה קורה אם שואלים אותך שאלה ואתה לא יודע את התשובה? מה אומרים? אמר לו אבי סלבי, כששואלים אותי ואני לא יודע, אני אומר, לא יודע. מה, באמת אבל? אוי, הורדת לי אבן מהלב, אפשר להגיד לא יודע? אמר, לא, אתה לא, לך הם יאמינו. הבנת את התשובה? שהרשטיימן אמר, חוי איתו פושע אני, מי לאף אחד לא יאמין, אז זה בסדר. אבל לך עוד יאמינו, אז תיזהר. אצל אחוי זה גם היה סיפורים, הראש הבר זה... עכשיו, עוד נקודה אחת שהיא לא קשורה לשיעור, אבל כן קשורה לקורונה. הרי רבנים אמרו להתחזק בעניינים של הדיבורים בבית הכנסת, כבוד בית הכנסת וזה וזה. אז צלצל אליי השבוע הרב חיים בראון ואמר לי עמוד 4, יש כאן דבר נורא והיום בשם החתם סופר. לפעמים מגיע שבת בבוקר, מוציאים ספר תורה מההיכל. מוציאים? אבל כמה ספרים יש בהיכל? 5-6 ספרים. הוציאו רק אחד. מה חושבים אלה הספרים שנשארו? חבל, אנחנו היום מקופחים, רק אותו לקחו, רק הוא יזכה. טוב. התחילים לקרוא בתורה, בשם שם יהודי אחד, מדבר עם החבר שלו. אומרים אלה הספרים שבהיכל? איזה נס שנשארנו פה. למה? ההוא מסכן, הספר תורה הזה, מבזים אותו עכשיו. אותנו, לא? אומר לך, אתה מסופר, על זה נאמר, הכל תלוי במזל, אפילו ספר תורה שבהיכל, זה שנשאר בהיכל, היה לו מזל שהוא נשאר שם. למה? כי פה יושב יהודי ומדבר, מבזה את הספר תורה. זה מה שנגרש את הדרך הרצה. הרב, זה הכל בדרך הרצה. נבדל, מסתם זה בדרך הרצה, זה לא הפשט. בוודאי שזה לא הפשט. לא, הלצה, זכות. האמת היא, מה האמת באמת? מה האמת באמת? לא, עכשיו, אפילו ספר תורה שבא... כי פשוטו, הכל תלוי במזל. מה המזל? באיזה ספר תורה יקראו? כמו מעלה אני עליהם כאילו דרתי ביניהם, או יפה עשיתי שלא דרתי ביניהם, אבל אותו... הרב זילברשטיין, סיפרתי לכם את זה כבר, שהרב זילברשטיין סיפר פעם שני סיפורים בשיעור על אחד, על האנשים שדיברו בספר תורה בזמן הקריאה. אז סיפור אחד, היה אחד שהיה מזלזל, היה מדבר הרבה וזה, עד שיום אחד הזמינו אותו לעלות לתורה. קם אחד מהקהל, נעמד ואמר, אני לא אתן לו לעלות אותו, אדם שמבזה את הספר תורה, מה פתאום שיהיה מברך בתורה? שאלה, מה פתאום? אז לא, זה היה דבר אחד שהוא סיפר, סיפור אחר. היה כנראה באיזו ישיבה בחור שהיה קל דעת, בצורה קיצונית. היה מדבר, קריאה את התורה, באמצע הקריאה בין הגברה לגברה, בצורה מאוד... בקיצר, אחד הבחורים החליט לעשות אותו תרגיל, הלך לגבאי, אמר, תעשה טובה, תקרא אותו לחמישי. בסדר, פתאום, הגבאי אומר, יעמוד! עכשיו, ההוא מרוב שהוא עסוק בדיבורים, לא שמע את זה. אז הוא ניגש לו, הוא אומר לו, הזמינו אותך. הוא אומר, כן, מה? מה אגבי?
בקיצור, באמת על התחילת התורה, הזמינו אותו לחמישה, הוא ניגש, פרח, מריץ הספר התורה. וכל הקהל פרץ בצחוק. אז אם אני זוכר טוב, אז הרב זילברשטיין שאל אם הם עשו כהוגן. אז על הראשון הוא אמר שעשה כהוגן. למה? זה באמת בושה וחרפה. אבל השני הוא אמר, זה לא היה כהוגן. למה? מותר למחות, אבל בצורה כזאת זה היה ביזיון מדי גדול כנראה. נדמה לי שככה... רגע, אני רואה את הספרטר, לא ביזר. באמצע. בדיוק שאני תמצחו, רואים. מה שהרב זילברשטיין אמר, יש גבאי. יש גבאי. לא כל הרוצה ליטול את השם יבוא ויטול. יש גבאי, הוא אחראי. אתה לא יכול להחליט שאתה עכשיו נהיה פה ה... אז מכעסת, בסדר. אבל זה כבר היה יותר מדי בשביל אדם מן השורה. זה בשביל אדם מן השורה או איזה אבוי? לא. זה שעשה את זה הוא אדם מן השורה, הוא לא גבאי. זה גבאי מטרס או כזה לא? לא יודע. אני אומר לך מה שאני זוכר כרגע משנים שראיתי את זה, אם תרצה לעשות את זה למה, זה כבר עוד פעם אצל הרב, בסדר? היה גם מוצלח. בוא. היה גם מוצלח. היה גם מוצלח. שאימד, אחד ולתמיד, מה צריך להיות? מה, העולם הפקר? טוב, רבותיי, גמרנו את הדיון בעניין הזה. עמוד 10. רש"י אומר, עמוד 10, רש"י אומר, זאת חוקת התורה לפי שהשטן ואומות העולם מונין את ישראל, ולומר מה המצווה הזאת ומה טעם יש בה. לפיך כתב בחוקה, גזרה היא מלפניי, אין לך רשות לערער אחריה. שואל הרב אמש, אבו מוישי שוורץ, שואל, רש"י כופל את עצמו פעמיים. בהתחלה, אומות העולם מונים את ישראל לומר מה המצווה הזאת ומה טעם יש בה. ואז מה אומר הקדוש ברוך הוא? גזרה היא מלפניי, אין לך רשות לערער. זה פעמיים הוא כופל את עצמו. גם בהתחלה הוא אומר כפול וגם בתשובה הוא אומר כפול. אז אומר הרב מוישי שוורץ, הוא אומר כך, האמת היא שיש כאן שני דברים משונים בפרה אדומה. א', שהיא מתמת את התיאורים ומתארת את התמיעים. ב', עצם הדבר זורקים על בן אדם אפר מוניית האור. מה עשית פה? מה היה? ועל זה אומות העולם מונים את ישראל פעמיים. א', מה המצווה הזאת? ב', מה טעם יש בה? מה המצווה הזאת שמתארת ומתמת? איך זה יכול להיות? מצד שני, מה טעם יש בה? איזה טעם יש? אז אתה זורק איפה וזה נהיה טהור? הבן אדם נהיה טהור, מה פתאום? על זה אומר הקדוש ברוך הוא, שני הדברים. א', אתה שואל איך זה יכול להיות שמתאר ומתאמה? גזרה היא מלפניי. ב', מה אתה שואל? מה טעם יש בה? איזה מין סוג של מצווה זורקים איפה ונהיה טהור? אין לך רשות להערר אחריה. אז יש לו פה גם כפל בשאלה, גם כפל בתשובה. עכשיו, כמה פרות עשו עד היום? תשע. מי הראשונה? משה רבינו. וסתם שאלה צדדית, וכמה פרות נעשו בבית שני? אחת. שבע. שבע פרות. אפשר לקבל גם מספת פרה? יש לך שם, מוישה. אה, לא, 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 אין שם. פה המשנה, מאחוריך הרב דהן. הנה, הוא מצא את פרות. מספת פרה. הראשונה עשה משה, השנייה עשה עזרא, וחמש מעזרא ואילך, דברי רבי מאיר. חכמים אומרים שבע מעזרא ואילך. אז לפי רבי מאיר עד היום עשו שבע פרות, ולפי החכמים עשו תשע פרות. אבל לכולי עלמא מבית שני עשו יותר פרות ממה שעשו עד בית שני. עכשיו זה פלא פלאים, למה?
כי בבית ראשון היה הרבה יותר יהודים בארץ מאשר בבית שני. אז בבית שני השתמשו באפר פרה אדומה פי שבע מאשר בבית ראשון, פי שבע. למה? אולי פשוט מצאו. מה, כאילו עשו סתם בשביל הכיף? לא, יש הזדמנות, זה נדיר, אז עושים. ובאמת כל האפר נמצא, אתה אומר? לא יודע. אז מישהו פעם אמר לי תשובה מעניינת. הרי זה פשוט וברור שידיעת התורה, ידיעת התורה, מה שהיה בבית ראשון, לא היה בבית שני. בבית שני היו תנאים וזה, אבל כל היה מחלוקות. זה אומר טהור, זה אומר טמא, זה אומר כשר, זה אומר פסול, זה אומר ככה, זה אומר ככה. כבר לא היה מה שהיה בבית ראשון. הוא אומר, כשאין לך ידיעת התורה עד הסוף, אז אתה מוכרח לעשות הרבה חומרס. אז במילא אתה מטמא אותו מספק. אני ספק טמא, ספק טמא, אתה טמא, טמא. אתה צריכים שבע פרות. ועל כל פנים, הפרה הראשונה עשה משה רבינו, וכשמשה רבינו עשה את הפרה, אז את האפר של הפרה הזאת לא רק השתמשו, אלא גם כל פרה שעשו אחר כך, הרבבו בה מהאפר של משה רבינו. אז שואל החידו, אם ישלח את זה הרב שמואלי, שואל החידו, למה? למה צריך להרבב את הפרה של משה רבינו? זה פרה, פרה, נו, מה? אומר, משה רבינו הוא היחיד בעולם שהקדוש ברוך הוא גילה לו את הטעם של פרה אדומה. אז כשמשה רבינו עשה את הפרה, באיזה כוונות הוא עשה את זה? הוא ידע. אז באילה הפרה הזאת, האפר שלה צריך להיות מורבב עם כל הפרות האחרות, שעשו אותם אנשים, שעשו את זה לשם מצווה, אבל לא ידעו מה עושים. אז לכן האפר של פרה של משה רבינו צריכה להיות, צריך להיות מורבב עם כל הפרות האחרות. נראה לך? כי בית שני, הכל היה בדרגה יותר נמוכה. אז אם אתה אומר בבית שני היו הרבה יהודים שרצו לאכול חולין בטהרה, אז למה בבית ראשון לא היו? היו נביאים בבית ראשון, בבית שני כבר לא היו. היו נביאים. אתה יודע מה שהגאון מווילנה אומרים, שהוא אמר, איך היה נראה תנא? איך היה נראה תנא? יש לי איזה השגה. איך היה נראה סנדלר פשוט בימי הנביאים, לא בהשגות שלי. ככה אומרים בשם הגאון. היה נביאים. אנחנו יודעים שבדורו של חזקיה לא היה תינוק ותינוקת שלא היו בקיאים בטומאה וטהרה. זה לא שלא היו, שלא היה להם השגות בתחום. יפה. אבל היום שאנחנו רואים את כל כל הפיגולים שיש בזה, כל זה ידוע, הקדמונים, א', אתה שואל, אני חוזר על השאלה שלך כי אלה שבבית לא שמעו אותך. אז אני חוזר על השאלה שלך, אתה שואל, כל השוטים שיש היום, ספרות אדירה של שוטים מכל הדורות, האם אבותינו, התנאים, או עוד לפניהם, הם ידעו את זה או לא? זה אתה שואל? עכשיו, יש ביניהם שאלות שוודאי שהם לא דנו בהן. למשל, בענייני מרפסות, כנראה שהם לא דנו אף פעם. נראה לך שהם דנו בזה? האם אפשר לעשות בענייני מרפסות, והאם אפשר בדיעבד, שהוא אפילו לא יראה מה כתוב בספר תורה מהמרפסת ויגיד ברכה לברכת התורה? האם נראה לך? לא דנו בזה. פעם ראשונה שדנו. האם אי פעם דנו בשאלה שכשיש מגפה עולמית צריכים לסגור את כל הישיבות? הרי זו אחריות לא נורמלית, נכון? שאלה כזאת נשאלה אי פעם בכלל? לסגור את הישיבות בכל העולם, לא במקום מסוים בעיר, לסגור את הישיבות בכל העולם, איך יהיה קיום לעולם? דנו פעם בשאלה כזאת. אתה מבין? מגיע דור אחרון ונופל על הכתפיים של הרבנים שאלות שמעולם לא דנו בהן. עכשיו, זה סוג אחד. סוג שני, מיקרוגל, שעובד
בקרניים יותר קצרות. בזה מידן, זה שייך רק לדור הזה. הדור שלפנינו עוד לא ידעו לי דבר כזה. יש לך שאלות, שאלות בענייני פוריות, שמעולם לא היה שאלות כאלה. שההמצאות החדשות, לא היה שאלות כאלה. עכשיו, אבל, מה היה אם היית שואל את ירמיהו הנביא בתור חכם בתורה את השאלות האלה? ודאי שהיה יודע לענות עליהן. אגב, פעם לא שאלו את זה. לא היה למעשה, לא היה דיבורים על זה. אבל השאלות שנשאלות במשך הדורות, חלקן זה שאלות שפשוט צריך ידיעת התורה, לא חלקן, כולן זה שאלות שצריכים את ידיעת התורה ברמה הכי גבוהה, ודאי. וחכמי התורה במשך כל הדורות דנו ונתנו את פריים. וזו זכות גדולה בשבילנו, שיש לנו את כל השוטים האלה. אבל ודאי שהרבנים ההם לא ענו על זה, ולא ענו על זה, כי לא שאלו אותם שאלות כאלה. הם היו הרבנים ידיעות יותר. הם היו הרבנים, ודאי שאלו אתם את החכמים הכי גדולים שיש. ירמיהו הנביא, ישעיהו הנביא, אתם יודעים את החכמים הכי גדולים. לא, רוח הקודש זה לא תשובות לשאלות. רוח הקודש זה לא תשובות לשאלות. תשובות לשאלות עונים מתוך השולחן ערוך, מתוך הש"ס, בבלי. אין תשובות לשאלות ברוח הקודש. שאלות בהנהגה אפשר לענות ברוח הקודש, אבל לא שאלות בשולחן ערוך. זה הדבר הזה, באמת, לחשוב על זה שאתה, לא אתה, לא אני, בואו נניח לרב גרשן אדלשטיין. הרב, שאלה, לפתוח את זמן קיץ או לא לפתוח? בישיבות. מה, כאילו, זה אחריות? כן לפתוח, זה אחריות נוראה. לא לפתוח, זה אחריות נוראה. מי פעם ענה על שאלה כזאת? כל הישיבות בעולם. או לפתוח עם קפסולות. נו, אתה לוקח אחריות, אתה לא לוקח אחריות. טוב, עמוד 13, מוריי ורבותיי, הרב שטיינמן אומר דבר נפלא. שלח את זה הרב בשלר. הרב שטיינמן אמר, כתוב כאן, אומות העולם, השטן ואומות העולם מונים את ישראל ואומרים, מה המצווה הזאת ומה טעם יש בה? אומר הרב שטיינמן, זה שאנשים שואלים, או לא שואלים, אלא אומרים, הטעם של המצווה הזאת זה, לא, זה השטן. למה? כך למשל, בא יהודי עשה טובה גדולה לעם היהודי. הוא הסביר שבשר חזיר זה ממש לא בריא, כי החזירים אוכלים זבל. וממילא תראה שהתורה ידעה את זה, ואסרה עלינו לאכול חזיר. פילי פלוי, מה? לא. ממש לא, למה לא? אין. כי באים אלה ממזרע, ואומרים לך, שמע, אנחנו מגדלים אותם סטרילים. אז אם זה הטעם, אז עכשיו בוא תוכל. בא אחד אומר, אתה יודע למה התורה אמרה ביום השמיני לעשות ברית מילה? עכשיו, רק עכשיו המדע גילה שביום השמיני המערכת הספישה מגיעה לשיא שלה. ראית מה זה? התורה ידעה את הכל מראש. מה זה קשור? ובאמת מעלים רק ביום השמיני? למה לא? מי שלולד בשבת במתוח כסרו, מישהו שהם... אז הוא אחר כך. יש כאלה שמלים אותם לפני. היום הראשון עבד. עבד מלים אותו ביום הראשון. אבל גם לא עבד. אם נולד בן אדם, ילד, נולד... לפני השקיעה. לפני השקיעה. ואז אתה מל אותו
בפחות, הרבה פחות משמונה ימים אתה מעל אותו. נו, אז מה? אז מילא אומר, בא השטן ואומר לישראל, מה הטעם יש לך? תגיד, תגיד, מה הטעם של המצווה? אתה תגיד מה הטעם, ואז הוא יסביר לך למה היום, זה לא שייך. לכן, עזוב, אנחנו לא שואלים, מה הקדוש ברוך הוא, אתה יודע למה אתה עושה שופר? רחמנא אמר, תיקחו. אתה יודע למה אתה לא אוכל חזיר? רחמנא אמר, לא תאכל. אתה יודע למה? גזרה היא מלפניי, ואין לך רשות לערער, ובזה נגמר הסיפור. היי, תשאל אותי, אבל כתוב טעמים, נכון, טעמים האלה, הם באים בתור לעשות את זה טעים. זה יותר טעים ככה, זה קצת מלח, קצת פלפל, נעים יותר לקיים כשאתה מבין קצת משהו. אבל לא לחשוב שזה הסיבה, זה לא הסיבה של המצווה. הסיבה היא שהשם אמר, ואנחנו מקיימים. זהו, נראה כמו. פעם, ברבי יונס נאיבי, שצרה מישהו אוכל דברים לא כשרים. אז הרוב אמר הרב, אני לא אסתכל עליי ככה, אני יהודי מאמין, אני מאוד מאוד מאמין. אבל דברים שאני לא מבין, קשה לי לקבל את זה. אז אני, אבל דברים מוסריים, לא תתפוס לי על כלום, אני מקפיד מאוד בדברים האלה, כי אני מבין את זה. מה שאני לא מבין, לא מקובל עליי. אמר לו רבי יונס נאיבי, שצרה לך אמר הפסוק. ולרשע אמר אלוקים, מה לך לספר חוקי? ותישא בריתי עלי פירה, מה אתה מספר לי סיפורים על חוקים? אבל אתה, ותישא בריתי עלי פירה. שקרן. אתה לא נכון מה שאתה אומר. הרי, מה ההמשך של הפסוק? לא. אומר הפסוק אחר כך. ואתה שנא את המוסר, אתה אומר שאת המצוות המוסריות אתה שומר? אתה שנא את המוסר, ותשלח דברי אחרי גביך. הראיה, שאם ראית גנב, ותיר את צימו, ואם מנעפים חלקך. מה? זה לא מוסרי? עכשיו, מה זה, מה? עד כאן עבוד של רבי יוסי לייבש. שאלה היא, מה? באמת כל מי שלא שומר שבת מוכר להיות גנב? וכל מי שאוכל נבלות וטרפות מוכר להיות רוצח? לא, לא זה הפשט, הפשט הוא ככה. אם אתה בא ואומר, יש אלוקים ואלוקים ציווה, ורב יוסף קארו אמר, מה אלוקים ציווה? נגמר הסיפור. אם לא, אז אתה שומר את המצוות המוסריות? מה זה למשל מצווה מוסרית? לא לגנוב. יפה. ומי מחליט מה זה נקרא לגנוב? אני. ומה זה נקרא לרצוח? אני מחליט. עכשיו תראה. הנאצים החזיקו בבתי סוהר שלהם רוצחים. הם רוצחו 6 מיליון יהודים ועוד 50 מיליון אנשים סתם בעולם. מה זה? לא, זה לא היה רצח, זה ג'וקים. אנחנו מחליטים מה זה רצח. או להבדיל בין טמאים כל כך לטמאים פחות, אבל מה עושה אדם שהוא מחליט לעשות הפלה? זה לא רצח. אני החלטתי. או יש אחד, בחור בן 25, נסע על אופנוע, קיבל מכה בראש, נשפך לו המוח החוצה. הוא לא יחיה. אבל יש לו עוד כמה שעות שאפשר להזיק אותו עם תרופות וכל מיני. עומד כאן ליד זה, שוכב בן אדם, הלב שלו גמור, למה תפס אותו איזה חיידק? אומר הרופא, בואי נע, בואו ניקח את הלב של זה, נשים לזה, זה ממילא ימות תוך שעה-שעתיים. נו, מוסרי! באמת זה מוסרי. אבל מה התורה אומרת? ברגע שאתה אומר, את החוקים אני לא מקבל, אני רק את הדברים המוסריים, רק מי קובע מה זה המוסר? אתה? מה הסיפור? אם ראית גנב, תיר את צימו, ואם מנעפים חלקך. מה, לזה אי אפשר למצוא את הדין? לזה אין... זה לא נראה לי זה בעיה. לי לא נראה זה בעיה. יפה מאוד. עכשיו באה התורה ואומרת, זאת התורה, אדם כי ימות באוהל, ועל זה דרשו חז"ל, אין התורה מתקיימת אלא למי שממית את עצמו עליה. שאל הרב שלמה מילר, מי שמכיר ויקריא את ספר, יש דרשן, הרב שלמה מילר, אז הוא אמר,
בסדר, התורה לא מתקיימת אלא במי שממית עצמו עליה. בדיוק פה בחרת להכניס את זה בפרה האדומה. יש להכניס את זה בחג שבועות, בעשרת הדברות. מה זה נוגע לפרה האדומה? אמר הרב מילר, כן, כן. אבל בן אדם בא ושומע, שמע, היית בלוויה, נגעת במת, היית באוהל המת, בסדר, אתה מת. או, מה זה אומר? שמע, אם תיכנס לבית המקדש, אתה חייב קרה. שמע, אם אתה... או, אז מה אני אעשה? לא, לא, לא בעיה. תבוא ביום שלישי, וביום השביעי נזרוק עליך קצת אפר, יהיה בסדר. מה, זה ככה הולך? צויה. אבל אוקיי, כן. ככה זה הולך לצאת מהתאומה. אבל בשביל להיות תלמיד חוכם, אם לא תמות שמה, לא תהיה. לכן אמרה התורה את זה פה. בשביל להיטהר, מספיק קצת אפר. אבל בשביל להיות תלמיד חוכם זה לא מספיק. אם לא תמית את עצמך, לא תגיע. ועכשיו יש לי שאלה, הרב בראון, אתה הרי מבין טוב עברית. יש הבדל בין אפר לאפר? מה ההבדל, נו? אפר זה התוצאה של שריפת דבר. ואפר זה חול. אז זה לא אותו דבר, נכון? וממילא, כשאנחנו מדברים על פרה אדומה, על מה אנחנו מדברים? על אפר או על אפר? על אפר. אז השבוע שאל אותי הבן שלי, פסוק האחרון אחד לפני שני, ולקחו לטמא מעפר שריפת החטאת ונתן עליו מים חיים אל כלי. זה עוד משהו עליו. איזה עפר? זה עוד משהו. מה עוד משהו? חוץ מהעפר, מעפר עוד עפר. מה פתאום? איפה יש מצווה לקחת עפר? זה מה שכתוב פה. אבל אין מצווה כזאת. מה פתאום כתוב כאן עפר? לא ידעתי מה לענות לו, אז אחרי זה הסתכלתי, מי שואל את השאלה הזאת? זה ממירון. מישהו אמר לו? לא, בסדר, בגמרא, מסכת סוטה. הסתכלו בעמוד 33. תזיין עמוד ב', מסכת סוטה, אומר תמור רבונון, בסוטה הדין הפוך מהפרה. בפרה, מה שמים קודם? את האפר או את המים? את האפר או את המים? אפר ואחר כך מים. מה אתה אומר? אפר ואחר כך מים. איך אתה לוקח את זה? בפרה אדומה, כתוב מפורש בפסוק, ולקחו לטמא מעפר שריפת החטאת, ונתן עליו מים חיים אל כלי. לעומת זאת בסוטה זה הפוך. קודם צריכים לשים את המים, אחרי זה את העפר מהמשכן. מן העפר אשר ירד בקרקע. יפה מאוד. ונתן אל המים. יפה, ונתן אל המים. עכשיו מה הדין אם בסוטה הלך הכהן וטעה, ושם קודם את העפר ואחרי זה את המים. מה הדין? תנו רבונו. הקדים עפר למים, מדברים פה על סוטה, הקדים עפר למים, פסול. ורבי שמעון מכשיר. מה הייתה עמד רבי שמעון? תכתיב. ולקחו לטמא מעפר שריפת החטאת, ותניא, אמר רבי שמעון וכי עפר הוא? ולא אפר הוא, מה אתה אומר עפר? אלא שינה כתוב במשמעו, לדון עמנו גזרה שווה. גזרה שווה לאן? לסוטה. מה נאמר כאן עפר ונאמר להלן עפר? מה להלן עפר על גבי מים? אף כאן עפר על גבי מים. ומה כאן? הקדים עפר למים כשר? אף להלן הקדים עפר למים כשר. אז לכן כתוב עפר, לעשות גזירה שווה לסוטה, שאם בדיעבד הוא שם את ה... קודם את האפר, את העפר, ואחרי זה את המים, קודם את ה... קודם את המים. קודם את ה... קודם את העפר ואחרי זה את המים, זה קשה בדיעבד. טוב, אפשר לקבל רגע מסכת ברכות? אז אין דבר שמיותר בתורה. מיותר? למה לא אמרת טעות? טעות, לא טעות, ודאי ש... בטח שאין. מיותרים, התורה לא כתב דברים מיותרים. היינו...
לא מיותר ולא כלום. טוב, עכשיו ככה, במסכת ברכות דף סמך ג' עמוד ב', זה כתוב לי פה, אם אתם מסתכלים בעמוד 45, כתוב לי פה ששמעתי את זה במקסיקו, ומשום מה לא כתבתי ממי שמעתי. אז אני לא יודע ממי, אבל זה ממקסיקו. אז ככה, בסמך ג' עמוד ב' במסכת ברכות כתוב שנכנסו החכמים לכרם ביבנה, והתחילו להגיד דרשות, וכל אחד פתח בשבח אכסניה. אז כתוב כאן, רבי יהודה, כשהגיע תורו, אז הוא היה, כן, הגיע תורו זה הוא הראשון. ועוד פתח רבי יהודה, שהוא היה ראש המדברים בכל מקום, מה הוא אמר? פתח רבי יהודה ראש המדברים בכל מקום בכבוד תורה, ודרש, ומשה... לא, אז כתוב ככה, תנו רבון, כשנכנסו רבותינו לכרם ביבנה, היו שם רבי יהודה ורבי יוסי ורבי נחמיה ורבי אליעזר ודוש רבי יוסי הגלילי, פתחו כולם בכבוד אכסניה ודרשו. אז הם פתחו בכבוד אכסניה, כן? פתח רבי יהודה, ראש המדברים בכל מקום בכבוד תורה, ודרש. ומשה ייקח את האוהל ונתן לו מחוץ למחנה, והיה לו דברים קל וחומר. ומה אמרו השם שלו היה מרוחק אל 12 מיל, אמרה תורה, והיה כל מבקש השם יצא לאוהל מועד, ובדי חכמים שולחים בעיר לעיר ומדינה למדינה. ועוד פתח רבי יהודה בכבוד תורה, ודרש. אז כן תשמע ישראל, היום הזה נהיית לעם, וכי אותו היום ניתנה תורה. אז אני לא מבין, פתחו בשבח אכסניה או בשבח התורה? הגמרא אומרת, פתחו בשבח אכסניה, ומיד, נו, אז מה הוא אמר? פתח בכבוד תורה, אז איפה אכסניה? אם אני לא טועה, אמר לי את זה הרב, איך קוראים לו? אם אני לא טועה, אמר לי את זה הרב שאול קרדי, חכם שאול קרדי, הוא אמר, מה אתה חושב? מה זה נקרא לפתוח בשבח אכסניה? איזה קירות יפים, איזה צלחות, זה נקרא? שבח אכסניה זה נקרא, אם האכסניה היא אכסניה לתורה ולתפילה. אז מילא לפתוח בכבוד התורה, זה השבח של האכסניה. שהאכסניה הזאת מאכסנת פה תורה. הוסיף, כתוב בירושלמי, מסכת דמאי, פרק ג' הלכה ד', אמר רבי יהושע בן קבסוי, כל ימי הייתי קורא פסוק זה, והיזה הטמא על הטהור, הטהור על הטמא, טהור אחד מזה, על טמא אחד, עד שלמדתי המאוצרה של יבנה, שטהור אחד מזה על הרבה טמאים. מה הוא אמר? אומר בן שפירא, הוא אומר, הרי מתי זה נאמר? בכרם ביבנה. מה זה כרם ביבנה? מתי זה היה? אחרי החורבן. עכשיו, שיש חורבן בעולם, ואויבים וזה, אנשים יש להם זמן לפתוח ספר? אין לזה לפתוח ספר. אז איך העולם קיים? הוא אומר, כל ימי הייתי קורא פסוק זה, ויזה הטהור על הטמא. טהור אחד מזה, אל טמא אחד. ככה חשבתי, טהור אחד מזה, אל טמא אחד. עד שלמדתי המאוצרה של יבנה, איפה זה אוצרה של יבנה? הישיבה ביבנה. הוא אומר, הייתי, הישיבה קיימת, כל העולם קיים. אז זה לא טהור מזה, אל טמא, אלא טהור אחד מזה, אל הרבה טמאים. ישיבה ביבנה מצילה את כל העולם כולו. זה אני ראיתי. זה הטהור על הטמא. טהור אחד מזה על הרבה טמאים. טוב, אני רואה שהשעה מתחילה להיות מאוחרת, אני לא יודע מה נספיק עוד. זה מהנידה לחבש בגדיו, אבל רש"י אומר, לא המזה, אלא זה שסחב את המים. אז למה כתוב מזה? להגיד לך כמה מים הוא צריך לסחוב כדי להיות טמא, מים בשיעור הזהב. אבל המזה עצמו לא נהיה טמא. אמ, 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 אמ,
פשט חדש רבותיי באבון, האבון של החטא, שמי מריבה. נפתחו בעמוד 57. הרב הקדוש, העמק דבר, אומר כאן ממש חידוש נפלא ביותר. אומר העמק דבר, אבל כתוב כאן, קח את המתה ועקל את העדה. עכשיו, למה לקחת את המתה? אם הקדוש ברוך הוא לא רוצה שהוא ירמיץ, אז למה לקחת את המתה? הוא אומר, דבר אל הסלע, ואז ייתן מימר, אבל תקח איתך את המתה. בשביל מה לקחת את המתה? ואז מה קרה? הוא דיבר, ואמר שימון המוירים, והוא כעס, והוא היכה את הסלע. מה היה פה? אומר הרב העמק דבר, אתה מכיר את המשנה במסכת תענית, שכשלא יורד גשם, מה עושים? מוציאים תיבה לרחובה של עיר. ומה עושים? כל הקהל מתאסף. והזקן שבהם אומר לפניהם דברי כיבושים. ואז מתפללים. מה הקדוש ברוך הוא תראה? זה שנהר פרת זורם, זה נס? למה זה נס? הכל נס, זה מתכוון נס גלוי או לא? לא. למה? כי זה כשיש לבין אנשים. זה שהים קיים וכוסה כל הזמן גלים, זה נס? לא, זה משש לבין אנשים. אז גם בעירה של מרים זה לא נס, גם הוא משש לבין אנשים. הרי כתוב שהקדוש ברוך הוא ברא, אחד מעשרה דברים שנבראו בערב שלו בין השמשות. אז זה לא נס. רק מה? מה קורה כשבני ישראל חוטאים, אז זה לא יורד גשם. אז כשהפסיק הבאר, זה לא פתאום אין נס. לא. חטאו והפסיק עכשיו הגשם. הפסיק הנורמלי. מה הקדוש ברוך הוא לאהרון ולמשה ואהרון? טוב. עכשיו תלכו, תאספו את כל העם, כמו בתעניות. תגידו לבניהם דברי תורה, דברי כיבושים, ואז יתפללו, נתחיל עוד פעם בערב. כמו שמתפללים על גשם. וילמדו מזה לכל הדורות, שזה מה שצריכים לעשות. שלא יורד גשם, זה מה שצריכים לעשות. מצוין. אבל מה קרה? באו משה ואהרון. רגע. ואם זה בכל זאת לא יהיה לך, התפילה לא תהיה מספיק טובה ולא ירד גשם, אז מה תעשו? אז תרביצו. אז תרביצו, קח את המתה. עכשיו, הגיעו, ומשה רבינו, מה היה תפקידו פה? לעורר טעם. אבל בא לכלל כעס. מה אמר להם? שמעון המוירים, חוטאים אתם, בגללכם אין מבר, מה אתם חושבים? תפסיק נס? זה לא, זה בגללכם, שמעון המוירים. אתם ממרים אתם, אתם מסרבנים. כעס. אז כבר לא יכל להגיד על החבורה. וממילא עם ישראל גם לא התעוררו להתפלל, אלא עמדו שם ככה, אבל לא התפללו. אז אמרו משה רבנו, טוב, אז מה עכשיו? אז להרביץ, אז זה מה שהוא עשה. אז מה, איפה החטא פה? הכעס שהוא כעס על עם ישראל, במקום לעורר אותם בצורה שהתעוררו, הוא כעס עליהם. זה הייתה הבעיה. כך מסביר הרב העמק דבר, זה הייתה הבעיה. ולכן לא תביאו את עם ישראל, מה קורה שלא תביאו? הוא אומר, זה לא עונש, אלא אם הייתם עושים את זה כמו שאני אמרתי, אז היה מזה לכל הדורות. עכשיו אין מזה לכל הדורות. למה אין מזה לכל הדורות? הם לא למדו מה עושים. הפסדתם את המאמר. בדיוק. כך מסביר הרב העמק דבר, מעמוד 57 והלאה. הרב שטיינמן אומר עוד פשט בעניין של מי מריבה. בספר שלו, ימלא פי תהילתך, אומר כך. זה שדיבור זה משהו חזק מאוד, ידענו תמיד. דיבור משפיע. אבל דיבור זה כוח רוחני. כשפים לא הולך עם דיבור. כשפים הולך עם דיבור ומעשה. אף פעם לא תמצא שמישהו עשה כשפים רק עם דיבור.
איך היא באה לו, רצתה לקחת חול מתחתיו. אחד האמוראים, זוכרים? הייתה שם איזו מכשפה, באה, חיפשה לקחת חול מתחתיו. אז הוא אמר, את יכולה לקחת, עליי זה לא פועל, כי אין עוד מלבד את כתיב. הוא בדרגה שלו, כשפים לא יכולים לפעול עליו. אבל מה? היא לא הספיקה להגיד את הכישוף. היא צריכה לקחת גם חול מתחתיו. כישוף תמיד הולך, דיבור עם מעשה. לעומת זאת, הכוח הטהור של דיבור, זה הולך רק עם קדושה. הרב שטיינמן, אני אומר בקיצור נמרץ מה שהוא כותב כאן בעמודים שלמים. הרב שטיינמן, הקדוש ברוך הוא אמר, לכו תדברו אל הסלע. ואם תדברו, אז מה יקרה? אז כל הדיבור הוא שהדיבור הוא טהור, וממילא תפילה זה דבר שיכול לעזור, וממילא יהיה להקדישני. אבל מה בסוף משה רבינו עשה? הוא עשה דיבור עם מעשה. עכשיו כבר כל אחד יכול להגיד, טוב, זה לא קשור, זה בגלל ה... מה הרעיה שלו? אמר הרב שטיינמן, שאליהו בהר הכרמל עמד להתפלל. אבל מה הוא עשה עוד? הוא ריפא את מזבח השם מהארוס, הוא שפך מים מסביב, ואז מה הוא התפלל? ענני השם ענני, אומרת הגמרא, ענני שתרד אש מן השמיים, וענני שלא יאמרו מעשר שווים. איך יגידו מעשר שווים? היה פה גם מעשה. כשזה דיבור עם מעשה, זה כבר פחות. אז במילא, זה שהוא עיקה את הסלע, אפילו שהוא דיבר לפני כן, זה כבר לא אותו על הקדישני, כמו שהיה יכול להיות, אם זה היה רק דיבור. זה ההסבר שאומר הרב שטיינמן. וזה נמצא בעמודים, תמלא שתי תהילתך, מ-65 ועד.